נבלות. איזה נבלות. מבחינתי אני ממש את כל הכסף שפחת לי. איזה חרות. מה זה אחר הזה?
Só mais estamos na rotina, será que é isso? אפשר לראות כלום בשיח הזה. I'm just going to let Dana.
me, Paul. GG קטר 11. קטר 11 בפרצוף שלך. קטר 11 אלך, תעוף, תמות בזון. איזה GG, כל הכבוד לי. GG.